כל הקולנוע הישראלי שמאלני. עוד פעם סרט על הכיבוש. נמאס לנו לממן את היוצרים האלה שמחרבנים על המדינה. יאללה מכבי! איך אנחנו אוהבים לרדת על הקולנוע הישראלי, אה? כל היוצרים, שוטי האספרסו האלה שחיים על הכסף שלנו ואז הולכים לפסטיבלים ומלכלכים על המדינה ומוציאים את הכביסה המלוכלכת, אה? כל הזמן ערבים, יהודים, אנחנו הרעים, הם הטובים, בוגדים. חופש הביטוי? חופש המימון. זה הקייס, נכון? אז תרשו לי להציע איזושהי תזה חדשה. על כל חופש מימון יש גם חופש חרטוט. בואו נקפוץ לסוף ברשותכם. בין השנים 2010 ו-2020 נעשו בישראל פחות או יותר כ-370 סרטי קולנוע עלילתיים. מתוכם כ-8% בלבד איכשהו עוסקים בנושאים של ימין, שמאל, יהודים, ערבים וכיבוש. כן, נשבע לכם, פחות מ-10% מסך סרטי הקולנוע העלילתיים בישראל בעשור האחרון איכשהו עסקו בימין ושמאל. ושאר הסרטים? קומדיות, דרמות. לפעמים איזה מתח או אימה ככה בשביל החבר'ה, וכמובן סרטי ילדים. אבל קולנוע שמאלני? בישראל? תשמעו חברים, לא יודע איך בשר לכם, אבל אין חיה כזאת. זה לא עובד. בואו נבחין גם בין קולנוע שמאלני וקולנוע פוליטי. כי בגדול, כל הקולנוע הישראלי, או כמעט כולו, הוא קולנוע פוליטי בגלל ההתעסקות הברורה בנושאים חברתיים. לדוגמה, הסרט הזה. שהוא סרט פוליטי, לכל דבר. ולא רק בגלל שהוא עוסק במפלגה, אלא בגלל שהוא עוסק בפער הדתי, שהוא כידוע נושא פוליטי נפיץ מאוד. או הסרט הזה, שעוסק בעוני, אלימות, שכונות מצוקה, חזרה בתשובה. שוב, נושאים פוליטיים. אבל שמאלני או ימני? לפי הפרדיגמות הבסיסיות שדרכן אנחנו בוחנים את המציאות בישראל, לצערי, אז לא. אז רגע, למה צועקים על זה כל הזמן? למה כל סרט שמראה חייל הוא אוטומטית בראש שלנו פוליטי, כיבוש, כביסה מלוכלכת, בוגדים, שמאלנים? למה? ובכן, כי הייתה תקופה שזה באמת היה נכון, לפני יותר מ-30 שנה, ב-80s. תראו, זה נכון שפעם בכמה זמן יש איזשהו סרט נפיץ שעושה כותרות ורעש. בתקופה האחרונה אנחנו רואים את זה שוב עם ג'נין ג'נין של מוחמד בחרי, שנכון להיום הקרנתו נאסרה במדינת ישראל. קוטו מוסריית, הכסף שלי. اللي بتسكت ولا احرق دينك لمرات شروف ميمون של הסרט הזה הגיע בכלל מחול וזה גם סרט מלפני כמעט 20 שנה כן ולפניו היה פוקסטרוט שאיזה גברת צרחה עליו מלא מבלי שבכלל ראתה אותו אני רוצה לראות אותו את מי את יונתן את הבן שלה ולפניו הייתה איזושהי סערה על הסרט ימים נוראים שעסק ברצח רבין אבל הסערה בכלל הגיעה מהצד של השמאלנים הבוגדים הגעה גאולה, שמה. יהודי, יהודי, עתידה. אבל רגע, אתם תגידו בתגובות. ולסים בשיר, לבנון, בופור, אג'מי. יכול להיות, אבל הסרטים האלה יצאו לפני יותר מ-15 שנה. וגם אז, אחוז הסרטים השמאלניים בישראל היה נמוך מאוד. אז בואו נעשה קצת סדר. אנחנו כישראלים ממוצעים מכירים את תעשיית הקולנוע בהוליווד, בבריטניה ובצרפת, ובגדול זהו. אולי פה ושם אנחנו שומעים על איזה סרט ענק מסין או מהודו, אבל הקולנוע הוא תעשייה עולמית, עצומה. הרי בכל מדינה רבע מודרנית יש קולנוע ותעשיית קולנוע. אפילו אם לא עושים שם קולנוע, צופים שם בקולנוע. שיש קולנוע, כן? לא ב-2020 כשהעולם משותף. ומרכז התעשייה הזאת, בגדול, הוא פסטיבלי הקולנוע. ביניהם כמה מהגדולים בעולם, כמו קאן, טורונטו, ונציה, קרלו ויברי ועוד. וכמובן, פרס האוסקר הנחשק. ובפסטיבלים האלה יש המון יוקרה, אבל גם מלא כסף. כסף שמושקע בכל מיני דרכים וצורות, שאחת המקובלות בהן היא מה שנקרא קופרודוקציה. שיתוף פעולה בין כמה מדינות בשביל להפיק סרט קולנוע. הקולנוע הישראלי חי על קופרודוקציות מכיוון שאחוז הכסף האמיתי שמגיע מהמדינה, מכספי המיסים שלכם ושלי, לתוך הפקות הקולנוע, אולי מחסר רבע מסך הסרטים שנעשים בארץ. כן, כן, פחות מרבע. אז איך מגיעים למצב הנהדר שבו יותר מחצי מתעשיית הקולנוע בישראל חי על קו-פרודוקציות? איך מגיעים למצב שבו סדרות ישראליות נמכרות לנטפליקס ו-HBO כל יומיים? איך מגיעים למצב שבו עולם התוכן העולמי תופס את ישראל כמעצמת תוכן בינלאומית וחשובה? נכון. על ידי השתתפות בפסטיבלים וזכייה בפרסים. ושמעו קטע, חלק מהסרטים האלה שאנחנו כל כך אוהבים לסנוע,
זכו בלא מעט מהפרסים האלה. ולא בגלל שהם סרטים פוליטיים שמוציאים את הכביסה המלוכלכת החוצה, אלא פשוט בגלל שהם סרטים טובים. ולסים בשיר הוא חתיכת יצירת מופת, שזכה בפסטיבל קאן, וגם לבנון, שזכה בפסטיבל ונציה, וגם אג'מי ובופור, שהיו מועמדים לאוסקר. חושבים אחרת? רוצים להוכיח שאני טועה? ספרו בתגובות. הקטע עם הסרטים הטובים האלה, וגם סרטים טובים אחרים, הוא שכל ההכרה הבינלאומית הזאת רק מזרימה עוד כסף לתעשייה הישראלית, מה שמניע את הכלכלה הישראלית, מה שמייצר עוד פרסים ועוד זכיות, וזה מאגר כזה שמזין את עצמו וחוזר חלילה. כך שלהפסיק לממן בקושי את הקולנוע הישראלי, כי פה ושם יש איזה סרט ישראלי שעוסק בכיבוש, זאת לא באמת דרך פעולה אפקטיבית לכלום. וגם, כשנדבר על כל הדברים שאנחנו משלמים עליהם דרך המיסים שלנו ואנחנו לא מרוצים מהם, מישהו שואל אותנו עליהם? לא. למה? כי חוק זה חוק. זה שאני לא מרוצה מהתחבורה הציבורית בישראל לא אומר שאני אפסיק לשלם מיסים, נכון? נכון. בישראל יש חוק שנקרא חוק הקולנוע, שתואם את חוקי הקולנוע במדינות אירופה. ועיקרו בגדול מאוד הוא להבטיח את תמיכת המדינה בתעשיית הקולנוע, כיוון שמדובר בענף ייצוא תדמיתי וחשוב לישראל, מעבר להיותו תנאי בסיס של חופש ביטוי וכל הג'אז הזה. אז אם מישהו בממשלה רוצה באמת לעשות מעשה, שישנה את החוק. והרי אף אחד לא רוצה לעבוד קשה מדי. ולשנות חוק ולגרום נזק תדמיתי לישראל זה באמת קשה. מה יותר קל? לקושש קולות לפריימריז. לעשות בלגן תקשורתי ולהישאר בכותרות כל הזמן. זה גם יותר אפקטיבי וגם יותר כיף. להכריז הכרזות כמו אני לא מוכן שכספי המיסים שלי יממנו את כל היוצרים השמאלנים האלה, זה נחמד שאתה מאחורי מקלדת. אבל זה לא נכון, לא תדמיתית ולא כלכלית למדינה. טיעונים כמו זה שוק חופשי שיגייסו לבד כסף. הם טיעונים נהדרים, רק שהם מופנים למטרות הלא נכונות. רוב מפיקי הקולנוע בישראל היו יותר משמחים לגייס כספים להפקות דרך משקיעים פרטיים או קרנות הון סיכון כאלה ואחרות. רק שהמדינה מערימה מיסים לא הגיוניים על השקעות כאלה, שלא כמו בעולם. כך שכרגע אין לזה שום אופק כלכלי. בקיצור, חוק הקולנוע ותמיכה ממשלתית בקולנוע הישראלי הם לא רק מצרה חובה, הם למעשה הופכים את תעשיית הקולנוע לענף הייצוא מספר אחת בישראל. אפילו יותר מהייטק. כי אם תעשו סטטיסטיקה על אקזיטים מוצלחים שהביאו חברות ענק לישראל למול סרטי קולנוע זוכי פרסים שהביאו גם הם תקציבים ועבודה לישראל, יש מצב שתגלו שקולנוע הוא דווקא ענף הייצוא מספר אחת של המדינה. אגב, יש מצב שהייטק הוא באמת ענף הייצוא מספר אחת של ישראל. אני עשיתי 3 יחידות במתמטיקה, אני קולנוען, לא מתמטיקאי. תסמכו עליי ועליו, הרי צפיתם עד לכאן ואנחנו כבר כמעט משפחה פה. הקולנוע הישראלי הוא לא. אני חוזר, הקולנוע הישראלי הוא לא שמאלני. אז נחזור שנייה לתחילת הסרטון. כ-370 סרטי קולנוע עלילתיים הופקו בישראל בין 2010 ל-2020. פחות מ-8% מהם היו פוליטים שמאלניים. יש אתרי הימורים שישלמו לכם על כאלה אחוזות. אז בואו ניתן לכל החברי כנסת להמשיך לצרוח ולרקוע ברגליים בדרך לפריימריז הבאים שלהם. כי בסוף זה הכל טענות סרק שמטרתם לעשות רעש וכותרות. פרקטי זה לא. אם אשכרה מישהו ינסה לחתוך את חוק הקולנוע או לסגור את המימון המזערי שהמדינה מספקת לתעשייה, נוכל לשכוח מסרטים כמו משלם! השתגלו, זה עם יוד או שזה בכתיב חסר? אתה שאני אסחוב לך את התיק? זה לא יעזור, כבד לי בנשמה. I think it's the same thing about you. That I have great tits. מה זה על היד שלך? זה ג'לי. القرار هو قرار. אז בואו, חברים. בספורט אנחנו גרועים. ההישגים בחינוך מדשדשים. אבל בקולנוע, כשיש קולנוע, בזה אנחנו ממש טובים. אז בואו נתמקד במה שטוב. לא ככה? תודה רבה.